אז מה קורה חברים, כאן עידן אין דה גיים וברוכים הבאים לעוד סרטון. והיום אנחנו בתוך המשחק Getting Over It, משחק שהמון יוטיוברים בחול משחקים בו, וחשבתי לעצמי שאם כולם משחקים בו אז למה לא לשחק בו בעצם ולנסות אותו. אני ראיתי את כולם משחקים, כולם מתעצבנים ממנו כי הוא ממש ממש קשה, אני חייב לנסות אותו. אז חברים, בואו נתחיל. אוקיי, התחלנו חברים. אז אני מבין ש... או, יש משהו בתוך הקאד ו... למה... הבן אדם הזה פשוט יצא מהקאד ועוד אין לו רגליים ויש לו פטיש שאני יכול לעשות איתו. אוי, זה מגניב, זה מה זה? אוקיי, אני שולט על המשחק עם העכבר, אתם רואים את העיגול הלבן, זה בעצם אני עם העכבר ויש לו פטיש ו... וואו! הבנתי, אני שולט עליו עם הפטיש יכול... אני יכול לעשות... רגע, אני יכול... וואו! מה זה הקפיצת בנג'י הזאת? אוקיי, אז בוא, אני הבנתי שבמשחק הזה מחול בעצם צריך פשוט להתקדם שלבים, להתקדם קדימה, אז בוא ננסה בעצם לטפס פה על העץ. אוקיי, בוא נראה. או, שיט. וואי, זה קשה. אוקיי, בוא ננסה להקפיץ את עצמי, בוא ננסה לעשות... או, זה עבד! וואי, זה חצי עבד! זה לא עבד בכלל. אוי, שיט. אוקיי, בוא ננסה... ותפוס! וואו, אני לא מאמין שזה יצליח. אוקיי, עכשיו נעשה את זה בזהירות. אני כבר למדתי מהיוטיוברים בחול שמאוד קל ליפול פה, מאוד קל לאבד את כל מה שעשית בשנייה. אז בואו נעשה את זה בזהירות ותתקדם טיפה. יא! אוי שיט, זה היה קרוב. אוקיי, או, יפה, בזהירות, או! וואי, אני לא מאמין שהצלחתי את זה, אלוהים אדירים, אני לא מתכוון להתחיל מחדש. Thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. איזה הפסקה, למה שאני אקח הפסקה? Just find a safe place to stop and quit the game. אני פה בסדר, play safe. I'll save your progress, always. Even your mistakes. אוקיי, אז המשחק ישמר אוטומטית אם אני טועה או יוצא. אוקיי, סבבה, תודה רבה לך, אדוני הקריין. טוב, איך אני מטפס על האבן הזאתי? אוקיי, רגע, אני יודע איך, ככה. רגע, חכו, רגע! יא! או! ענק! אוקיי, עכשיו איך אני... לא, רגע, לאט, אדוני, לאט. איך נקרא לו? אני רוצה לקרוא לו ג'ובאני. כן, ג'ובאני! למה שאני אקרא לו ג'ובאני? יאללה, ג'ובאני! יותר... ג'ובאני, תיזהר ממני. שיט, טוב, ג'ובאני מוכן? 3, 4, הופ! יפה, ג'ובאני, לא, ג'ובאני! והופ! יואו! אני לא מאמין שזה באמת עבד! וואט דה פאק! אני לא מאמין שזה באמת עבד! רגע, בוא נעשה ככה, יואו! וואו, אני... לא! אומייגאד! הייתי בטוח שזה... וואו, אתם מבינים איזה קשה זה ליפול פה? איזה קל זה ליפול פה? סליחה. לא, אני לא לוקח סיכון, אני אעשה דחיפה, והופ! לא! אומייגאד, די! אתה לא תיפול, ג'ובאני, אתה לא תיפול, שמעת אותי? אני לא אתן... לא, אני לא אתן לך. אני לא אתן לך. מוכן? תדחוף. 3, 4, ולדחוף! או, יפה! וואי, אני לא מאמין, איזה משחק קשה. לא! יאללה, אני מתחיל, אני אשתגע. די, ג'ובאני, תהיה רציני, נו, אנחנו פה בסיריס ביזנס. טוב, בוא ננסה לדחוף עוד פעם ו... טוב! טוב, יא תותח על! אוקיי, עוד פעם לדחוף. לא, תודה רבה. תודה רבה לך. לא, אני רואה שאתה רוצה ליפול. ולדחוף! טוב! יואו! אני לא מאמין! וואו! לא! אומייגאד, אני הייתי... וואו, אם הוא היה... אתם צריכים להבין, זה פאקינג הר שאם אתה עף ממנו, כמו שאהבתי עכשיו, קצת יותר מדי חזק, אתה מתחיל את הכל מההתחלה. את כל ההר שטיפסתי פה. וואט דה פאק, תראו עכשיו אני צריך לעשות את זה בזהירות, כבר למדנו לקח, אוקיי, מוכן, 3, 4, ו... או, לא, תתעלל שם, יש, אני לא מאמין שאני מצליח, אומייגאד, יא, לא, אומייגאד, אני לא מאמין, זה לא משחק לרייג'רים, חברים, אם אתם רייג'רים בגיימינג ואתם לא מסוגלים להתמודד עם הפסדים, אל תשחקו במשחק הזה, זה לא לבעלי לב חלש. הופ, הופ, הופה, הצלחתי, אוקיי, בזהירות, תעלה לפה, אוקיי, עכשיו צריך לעשות, לדחוף את עצמי ככה, רגע, ככה, יש, מה? איך אני אמור לעלות את זה? מה? אוקיי, אני צריך עכשיו לעשות את זה יפה, אני צריך לעשות ככה, או, לא, רגע, אוקיי, ועכשיו אני צריך לעשות אחד ממש ממש מהיר. אייש! יו! לא הייתי פול! טוב, בוא נעשה דחיפה. דחיפה בדרך כלל מצליח לי, יא! אני לא מאמין! What the fuck, how do I do it? עכשיו, פשוט ככה, נכון? Oh my god!
אני לא מאמין. איך אני עושה את זה? איך אני... אתם בכלל לא קולטים איזה משחק קשה זה. אתם לא קולטים... אומייגאד, איך אני עובר את זה? אני צריך לדחוף את זה לשם? אוקיי, אני יודע איך, אני יודע... יא! טוב, טוב, עכשיו אני צריך... לא! וואי, לא! לא! אוי, די, למה הגעתי לפה שוב? נו, ג'ובאני, פליז! יאללה, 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 אני סומך עליך. או, או, יפה, יפה, אוקיי, בזהירות. לא, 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 לא! בזהירות, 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 בזהירות. דחיפה, דחיפה, דחיפה. קטן עליך, קטן עליך, מוכן ו... ג'ובאני, אומייגאד, אומייגאד, פליז, ג'ובאני. הנה הכוס קפה האימתנית הזאת שהייתה, מה זה הדבר הזה? למה יש פה כוס קפה נשפכת על הצד? ג'ובאני, אתה שותה קפה? אספרסו, הפוך, מה, מה, מה? אוקיי, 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 בוא נעשה... אוקיי, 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 תפוס את זה. תפוס את זה, יפה, יפה, יפה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, איך אני מטפס את זה? איך אני מטפס את זה? איך אני מטפס את זה? אוקיי, תחזור, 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 תחזור. אוקיי, בוא נעשה דחיפה חזקה וננסה לתפוס. מוכן ו... אומייגאד, לאן הגעתי? מה קורה פה? כמה הר יש? כמה הר הזה גבוה? אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד! ג'ובאני בזהירות! ג'ובאני בזהירות! אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. אוקיי, אוקיי, ג'ובאני, מה זה הדבר האדום הזה? תיזהר, תיזהר... אומייגאד. אומייגאד, תיזהר מהסלע הזאת בצד שמאל, הסלע הזאת מלחיצה אותי, אני לא סומך עליה. אני לא סומך עליה. או! אוקיי, בזהירות. לאט, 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 לאט! לפה? אוקיי. What the fuck is that? מה זה הר הזה? מה קורה פה? מה זה הר הזה? מה זה המנהרה הזאתי? איך אני אמור לעבור אותה? מנהרה? What the fuck? בוא ננסה... לא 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 לא! מייגאד, פליז, פליז, אני לא מתכנן ליפול. פליז, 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 ג'ובאני בזהירות, בזהירות. ג'ובאני, פליז, פליז, בזהירות. טוב, בוא ננסה, בוא ננסה. בוא ננסה. אני לא יכול עם הלחץ הזה. אם אני נופל אני אשתגע, די. בבקשה. אני חייב לעבור את זה. פליז, ג'ובאני, I'm begging, אוקיי? תנסה פעם אחרונה. תנסה בשבילי פעם רצינית. אם לא תעשה את זה עכשיו, אז ננסה שוב פעם ושוב פעם עד שתצליח. בסדר? אתה מוכן? קדימה. וואי, די, פליז, פליז. נו, מה זה? איך אני אמור לעשות? אני אמור לעשות טיק, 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 טיק. לא, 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 אני ארוג אותך. טוב, תקשיב לי טוב. די, נמאס לי. באמת. טיפסתי כבר על הר כל כך גבוה, אני לא רוצה לא לעבור את זה. די, תן לי לעבור את זה. טיפסתי הר מספיק גבוה, אני לא מתכוון עכשיו ליפול או לא לעבור את זה. תן לי לעלות את המנהרה הזאת. A few inches later. לא סתם טק, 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 נו, טק, טק. לא! לא! אומייגאד, אני ארוג אותך. אני ארוג אותך. לא, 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 לא! לא!